נפגשתי עם אנשים, אני חקרתי את הנושא, אני בדקתי, אבל אני מתחיל להרגיש ירושלמי. הזמינו אותי לסעודת שבת עם חברים. אותי, לסעודה, בשבת, עם חברים! אותי, אבל בהזמנה היה כתוב להגיע שעה ורבע אחרי כניסת שבת. איזה לעזאזל כניסת שבת? תגידו שעה מדויקת, תגידו שש, שש וחצי, שבע, 28, אני אגיע, אין שום בעיה, אבל שעה ורבע אחרי כניסת שבת. קניתי עיתון. בעיתון צריך להיות כתוב זמן כניסת שבת. כן, זמן כניסת שבת. הארץ האלה אנטישמים, אין פה זמן כניסת שבת.
משונה. כך הרבה צבעים ואורות, צורות משונות. יאו. אתה רוצה את השם שלך על גרגיר של אורז? לא תודה, אני כבר יודע את השם שלי. וגם אם הייתי שוכח אותו, אז גרגיר אורז לא היה עוזר לי, זה קטן מדי. סליחה, אתה יודע אולי מה השעה? תלוי איפה אתה נמצא. תראה, בגריניץ' הזמן עכשיו בדיוק מה שהוא צריך להיות. בקמצ'טקה כמה שעות יותר מאוחר, ובסיביר כמה שעות לפני. ואיפה אני נמצא? בדיוק אל המקום שאליו הגעת. כן, אבל אני לא יודע לאן הגעתי. ולכן אתה נמצא במקום של חוסר ידיעה. ואתה? אני? אתה יודע? אני חתולה. חתולה? לא, זאת חיה. מה זה המקום הזה? כיכר החתולה. אתה אומר את זה רק בגלל שאתה חתול. חתולה. פה ירושלים. אין חתולים, יש חתולות. אני לא מבין כבר שום דבר. אז מה זה הייתה הצפירה הזאת? צפירת השבת. אז עכשיו נכנסה שבת? עוד לא. מה זה עוד לא? למה עוד? אני לא מבין. אי אפשר לעשות את זה בצורה מסודרת. כשלהגיד מתי, מה הרגע שנכנסת השבת? אני לא מבין את העיר הזאת. ומה אתה מחייך? מה אתה מחייך? ומתי חתולים מחייכים? חתולות. בסדר, חתולות. אבל מה יש לחייך? שבת. שבת, גבר. זה יום של חופש. של הנאה. של בילויים. הנאה? בילויים בירושלים בשבת? על מה אתה מדבר? בוודאי, גבר. תצטרף אליי, אני מראה לך את עונג השבת. חבל לך על הזמן. באמת חבל לי על הזמן קצת. אני קצת ממהר. תודה רבה, אבל אני לא יכול לבוא. אני אזמין אותי לארוחה. חבל, כי דווקא יש לא רחוק מכאן מסיבת תה מטורפת. לא רחוק מכאן. כן, אני לא יכול לבוא איתך למסיבת תה. אני גם לא אוהב תה, ואין לי זמן. אין לך זמן? אז כדאי שתלך לבנק. איזה בנק? בנק הזמן, כמובן. בנק הזמן? מצוין! איפה הוא נמצא? יש סניף, לא רחוק, מכאן. משם. מכאן. אולי משם. והזמן ארוך, תזכור את זה. כשאני הייתי ילד קטן, היו לי פאות. למדתי בחיידר, אצל הרב קרולנסקי, שקראו לו מלאך המוות. ואימא שלי הייתה עובדת בבנק מרקנטיל, ואבא שלי הייתה לו מאפייה, שותף במאפייה, בנחלת שבעה, ואני הייתי צריך ללכת לחיידר, ללמוד אצל הרב קרולנסקי, מלאך המוות. הוא אמר לי להיות בדיוק ברבע לשמונה בכיתה. ואני הייתי מאחר. הייתי מאחר. אז כשהייתי מאחר, הוא אומר לי, בוא הנה, אלחנן דוד, הוא קרא לי, מיוחס, בוא הנה. איחרת, נכון? אתה אולי יודע את טעמי המקרא בעל פה? אני אומר לו, כן. הוא אומר, תגיד. אני אומר לו, פשטה מונח זרקה, מונח סגול, ואני מגיע לשלשלת, אז הוא תופס לי את האוזן ומגלגל לי אותה, והורס לי את החיים, ואני בוכה, אני ילד קטן, תעזוב אותי. הוא ממשיך, וככה מדי יום ביומו הוא משך לי את האוזניים. יום אחד הלכתי למאפייה של אבא שלי, לקחתי בצק, הלכתי הביתה, פיסלתי לעצמי אוזן מבצק. אני מפסל ויש לי טיפה כישרון, אבל ראיתי זה עדיין לבן. הלכתי למכולת של גשקה, שכונת גאולח, וקניתי צבעי מאכל, ערבבתי את זה עוד פעם, ופיסלתי לי אוזן מבצק מושלמת, ושמתי את זה פה, והלכתי הבית, בבית, הסתובבתי בבית, ואפילו אמא שלי לא הרגישה בהבדל. למחרת, במקום להגיע ברבע לשמונה, באתי ברבע לתשע, והוא חיכה לי. בוא הנה, מותק שלי, בוא. אתה אולי יודע את טעמי הנקרא בעל פה? אני אומר לו, בוודאי.
ואני מחזיק את היד על האוזן הבריאה שלא ייקח לי אותה. ואני אומר, פשטה מונח זרקה, מונח סגול, שעל שרה, הוא תופס לי את האוזן, והאוזן נשארה לו ביד, והבן אדם קיבל התקפת עמוק, והסתובב סביב כיכר השבת 30 פעם, ואני הולך הביתה, ואני מסתכל בראי, ואני רואה שבעצם הוא הוריד לי את האוזן האמיתית. וואו! אתה רעיון? היה עדיף לא לאחר מלך. זה נכון, זה עניין של זמן. כשאני הייתי ילד קטן בחופש הגדול, בזמן הפנוי שלי, סבא שלי, שהוא היה צבאי, היה עושה קרום, צבע, אמר לי, תראה, אתה עכשיו בן 9, אתה יכול לעבוד אצלי בתור צבאי, תבוא תשפשף את הקירות ותעלה לי את הדברים למעלה, בסדר. באתי כמו שעון בזמן, בשבע בבוקר להתחיל את העבודה, ואני עובד כמו חמור מהבוקר עד הלילה. סבא שלי היה איש, בוא נגיד, חסכן, הוא לא היה... וכל הזמן אני עובד. בסוף השבוע אמרתי לו, סבא, אפשר לקבל כסף קצת בשביל העבודה שעשיתי? אז הוא אומר לי, אני שומר לך את זה כשתהיה גדול. אמרתי לו, סבא, זה לא יפה מה שאתה עושה. תראה, אני ילד, אני עובד, אתה מנצל אותי. אני אומר, לא נכון. אחרי בכי גדול, נתן לי 2.5 גרוש. הקטנים האלה, שעם קום המדינה היו 2.5 גרוש בכסף כזה. ובזה קונים מנה פלאפל. ואני לוקח את 2.5 גרוש על החשבון זה. ואני הולך לגוזמן מהפלאפל מול וולגה בשכונת גאולה, ואני מחכה בתור שם, ויש שם הרבה אנשים מתנפלים עליו שם, ואני בא לגוזמן, אני אומר לו, אדון גוזמן, תן לי מנה פלאפל, טיק! 2.5 גרוש בתוך השמן. אז הוא אומר לי, איפה הכסף? אמרתי, נפל בתוך השמן, והשמן שחור כמו זפת. הוא אומר, אני לא רואה. אמרתי לו, אז התחלתי לבכות. אז הוא אומר לי, אתה יודע מה? יש לי רעיון. תבוא עוד 3 חודשים שנחליף את השמן, מן הממצא, תקבל. ואז אני הולך לסבא שלי, ואני אומר לו, סבא, באמת, נפל לי הכסף לשמן. הוא אומר, מה אתה מדבר? אתה לא יודע, כל זה שעבדת אצלי, אני מוריש לך את כל הנכסים שלי. הכל, ותהיה רגוע. יום שישי בערב, שסבא שלי הולך לשמוע את הדרשה של רב שולם שבדרון בבית הכנסת זיכרון משה למעלה, אני פותח את הבופט שלו, ואני מסתכל, אני רואה כל מיני מסמכים, ואני רואה צוואה. אני, אליהו טוביו, זה הוא, מוריש, אלחנן דוד, זה אני, את הבית בגאולה, את הקיוסק שבכלל לא היה לו, וחצי מתחרושת לקרח, 250 סטרלינג בבנק מרקנטיל, וכל הכסף במגרש בחדרה, והכל, ואני מאושר, ואני מאושר, ואני שמח. טוב, למה אתה כותב? במקרה של מוות, הצוואה מבוטלת. התחלתי להיות מתווך, למען האמת הייתי אז מתווך מאוד אופטימי. הלכתי לאזור הדואר לקנות בולי הכנסה, שטרות חוב, כל מיני דברים שאנשים צריכים בשביל העסקים, ואז אני רואה אני אחד יושב ליד הדואר, ריחמתי עליו תמיד, נתתי לו 10 גרוש. כל יום הייתי נותן לו 10 גרוש. יום אחד הוא אומר לי, הוא קרא לי מונשו. קר לי מונשו, אומר לי, מאוד קר לי. אז אני אומר לו, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, תתן לי בבקשה תנור פרידמן חדש, אם אפשר, בצבע ירוק. אני אומר לו, בסדר.
כן, תביא לי תנור. אני הלכתי לבית חרושת פרידמן בגבעת שרון, ריחמתי עליו, כי היה לו קר. ושאלתי אותו, דרך אגב, להביא לך את זה הביתה? הוא אומר, חס וחלילה, בשום אופן, תביא לי את זה לפה. אמרתי, בסדר. קניתי את התנור פרידמן, הבאתי לו את זה ארוז עם סרט, שמתי לו את זה ליד המקום איפה שהוא מבקש את הנדבות, והלכתי. אני הולך לכיוון המשרד שלי, אני פוגש את אדון אלימלך אלברט, והוא אומר לי, תשמע, פה בסביבה יש פה איזה בניין, אני אצביע לי עליו, שאני שמעתי שהוא למכירה, לך תבדוק של מי זה ואני רוצה לקנות אותו. נזכר. אז אני הולך למס רכוש, מס שבח, לטאבו, בודק, בודק את הכל, רואה מי הבעל הבית, רואה איפה הכתובת שלו, רואה את הכל. אני רואה הכתובת, בעל הבית גר ברחוב קרניה מספר 6. אני הולך לבעל הבית ברחוב קרניה 6, אני רואה שדה גדול, מסביב יש חומה, אני רואה פעמון, ואני מצלצל בפעמון ושהוא שואל, מי זה, נפט? אמרתי, לא, זה מונשיין המתווך. מונשיין המתווך. פתח לי את הדלת, ואז את מי אני רואה? את העני שנתתי לו 10 גרוש. עומד בשער, יש לו פוקר פייס, ואני לא עושה מזה עניין. הוא אומר לי, תיכנס, נכנס, תשב על השולחן, יש שם עלייה לשולחן, שולחן לכל, מיטות לכל. אני שם לב שם בצדדים, יש כמה תנורים ביניהם אחד שלי, התנור הירוק, ואז אני אומר לו, באתי בעניין הבית שלך, ברחוב המלך ג'ורג'. אז הוא אומר, כן, זה גוש 26, ככה, המחיר ככה, 600 אלף דולר. אמרתי לו, אתה יודע שאני מדבר, אתה צריך לחתום לי מהתיווך. הוא אומר, אין בעיות, חתם לי, מגיע לי 12 אלף דולר מהעסקה הזו. אני הולך למלך אלברטל, מביא אותו, גומרים את העסקה, כולם שבעי רצון, הוא קונה את הבניין, אני הולך למשרד, למחרת, אני רואה אותו יושב ליד הדואר, נתתי לו לירה. אז הוא אומר, מונשיין, מה קרה? אמרתי, הייתה לי עסקה טובה, הוא אומר לי, בסדר, אחר כך אני אומר לו, תגיד לי, אולי אתה במקרה מעוניין למכור איזה בית ברחוב קרניה? אני אומר לי, הבית הזה לא מתאים לכל אחד, זה מתאים לראש ממשלה. אללה מונשיין, תודה רבה לך.